נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמעו אל מצוות אדוני אלוהיכם אשר אנוכי מצווה אתכם היום, והקללה אם לא תשמעו אל מצוות אדוני אלוהיכם וסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם היום ללכת אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם. דיברנו, אני חושב, בשנים שעברו, וכל המפרשים, הרבה מהמפרשים עומדים, הפסוק פותח ראה בלשון יחיד, ראה אנוכי, וממשיך בלשון רבים, נותן לפניכם היום. היה צריך להגיד, ראה אנוכי נותן לפניך היום. או, ראו אנוכי נותן לפניכם היום, ברכה וקללה. או שתגיד לשון יחיד, ותמשיך עם לשון יחיד. או שתתחיל עם לשון רבים, צאים עם לשון רבים, אבל אתה אומר, ראה אנוכי נותן לפניכם. איך זה... אז כולם כמעט הולכים באותו מהלך. ואפילו שאמרנו את זה בשנים שעברו, אבל זה אדם צריך לדעת את זה. המשנה אומרת, במסכת קידושין, בסוף פרק ראשון של קידושין, שעשה אדם מצווה אחת, אז הכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לכף זכות. עשה עבירה, הכריע את עצמו וכל העולם כולו לכף חובה. לעולם יראה אדם עצמו, חציו זכאי, חציו חייב. תמיד תראה את העולם, חצי זכאי, חצי זכות, חצי חובה. חצי זכות, חצי חובה. היית תגיד, טוב, אתה אומר שלעולם אני אראה את חצי זכאי, חצי חייב. אז בסדר, עשיתי מצווה, קראתי קריאת שמע, הנחתי תפילים, יאללה, הכרעתי את כל העולם כולו לגמרי. לא, לעולם יראה אדם עצמו, חצי זכאי. עשית? אולי עד עכשיו זה לא היה חצי-חצי, זה היה כמעט לחצי. עכשיו שעשית מצווה, עכשיו זה חצי-חצי. עכשיו תיזהר, לא לעשות עבירה, כי אם תעשה עבירה זה מכריע לקו חובה. ואולי, טוב, עשיתי עוד מצווה. לא, עכשיו תגיד עוד הפעם אותו דבר. מקודם זה היה כמעט שואף לחצי. עכשיו זה בדיוק חצי-חצי. ככה, לעולם יראה אדם עצמו. ואולי אדם עבר עבירה. חצי החייב. לעולה, אז בשביל זה יחזור בתשובה מיד. לעולה, טוב, זה... בשביל זה המשנה אמרה, בשביל זה לעולם יראה אדם עצמו. לעולם, תמיד יראה את עצמו במצב כזה של חצי-חצי. לכן התורה פותחת, ראה אנוכי, תראה, אתה היחיד, ראה, אל תזהר, תזהר, אתה עומד הרבה, אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. המעשה היחיד שאתה עושה, זה משפיע על הרבים, זה לא משפיע רק עליך. זה לא רק אתה, אם זה היה חשבון שלך בלבד, מילא, אבל זה עוד חשבון של כלל ישראל. בשביל זה הראה אנוכי נותן לפניכם היום, כמה האדם צריך להתחזק מזה, להתחזק בעשיית הטוב, ולהישמר מעשיית הרע, יגיד, טוב, אתה יודע מה, יאללה, זה חשבון שלי עם השם. אדוני, זה לא רק חשבון שלך, אתה מזיק פה לאחרים. כמו שבן אדם ייקח איזה שקית השפעה, ויזרוק אותה, כולה מלאה מההשפעה, עם ריח, לא שם ישמור, זרוק את זה ברחוב. יגיד, מה? זה חשבון שלי עם הפקח. יבוא, הפקח אני אתחשבן איתו. ישלם כנס, קח 200 שקל. זה פקח. אבל אתה עושה פה, לא אפשר לעבור פה בדרך, זה ריח לא נעים. ככה זה בדיוק, עבירה זה פי כמה וכמה, הריח שלה זה יותר גרוע מאשר. אתה מזיק פה לכלל ישראל, וכן על זה הדרך, ומעשה מצווה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. זה פירוש אחד. פירוש שני, ראה אנוכי נותן לפניכם, ראה, יש לו טעם רביע. איפה הרביע? למעלה. אנוכי, יש לו תביר, זה למטה. ראה אנוכי נותן לפניכם. אם אדם מסתכל, אדם יראה, ראה. איפה הטעם של הראה? הכל מלמעלה. אם אתה תדע שהכל מלמעלה, אז את האנוכי שלך אתה תביר, אתה תעשה לו תביר, תשבור אותו, תשבור את האנוכיות שלך, כי הכל מלמעלה. אם אדם חושב שהכל מלמטה, אז באמת יש לו בעיות, הוא מסתכסך עם זה ומסתכסך עם זה, והוא צריך לסגור חשבון עם זה ולסגור דל עם זה, כי הכל פה, אני מתמודד, אני, הכל, ההתחשבנות שלי זה עם פה. אבל אם ראה, אם הכל מלמעלה, אז תשבור, אז תעשה תביר לאנוכי, זה לא הוא בכלל, זה יש מישהו מכוון מלמעלה. חפץ חיים אומר איזה משל, אומר היה איזה אדם אחד הגיע לתחנת רכבת, ראה פעם ראשונה שלו בתחנת רכבת, הוא כזה כפרי מרוסיה, לא מכיר כלום מהחיים שלו, כל הזמן יודע רק על סוס ועגלה. הגיע לתחנת רכבת, מסתכל, איזה יופי, רכבת עוברת, רכבת באה, רכבת עוברת, והוא מסתכל שם, הוא רואה שיש איזה מישהו עם המשרוקית שלו, שהוא שורק שריקה אחת, שומע את המנוע של הרכבת, שריקה שנייה, שלוש, והרכבת מתחילה לנסוע. עוד רכבת בא, הבן אדם עם המצחייה שם שורק, והרכבת, הוא אומר, וואי, תראה מה זה, הבן אדם הזה, על פי וישק כל דבר, מה זה, תראה, הבן אדם, רק הוא שורק, הרכבת נוסעת. הוא ניגש אליו ככה בעירת כבוד, או, שלום עליכם, מנהל התחנה,
מה מביא לו איזה מנחה, איזה דורון, הוא לא מבין מה הוא רוצה ממנו בכלל. הוא אומר לו, מה אתה רוצה ממני? הוא אומר לו, אתה בטח הזה שהכל פה על ה... רק על הדיבור שלך. הוא אומר לו, לא, זה שהיית אתה. זה לא אני, יש פה איזה מנהל התחנה, הוא יושב במשרד שלו, שותה קפה, אני זכה כל איזה פקיד קטן שעושה פה את ה... אומר החפץ חיים ככה, תדע לך, כולם פה, הם ככה פקידים קטנים, יש מישהו למעלה יושב במשרד, והוא מסדר את הכל, וכל אלה פה הם רק תופסים במשריקית, הרכבת הזאת תזוז, הרכבת הזאת תיכנס, זה ייכנס, זה יצא, זה יעלה, זה ירד, ככה זה, רכבות הולך ועולה, הולך, וככה זה. ראי אנוכי, הכל מלמעלה, הכל מכוון. אם אדם מאמין בזה, אז הוא יודע. בסוף הפרשה כתוב, איש כמתנת ידו, כברכת אדוני אלוהיך, אשר נתן לך. איש כמתנת ידו, שמעתי פירוש יפה, איש כמתנת ידו. כשמישהו בא ונותן לך מתנה, איך הוא נותן לך את זה? בידיים. למי אתה אומר תודה? מתנה, לא. לידיים? בן אדם. הבאת לי מתנה, אומר לך תודה, אבל הידיים הביאו לי. זה לא הידיים, זה הבן אדם הביא לי את המתנה. יש לו ראש, יש לו מוח, הוא חשב עליי, הוא רצה לקנות לי מתנה, הביא לי מתנה. תדע לך, איש כמתנת ידו, כמו בן אדם שמביא לך מתנה בידיים, אתה מבין שזה לא הידיים, זה האיש. ככה תדע לך, כברכת השם אלוקיך אשר נתן לך. כל הברכות שיש לך וכל מה שיש לך, זה מישהו שמלמעלה נתן לך. כל מה שאתה רואה פה זה ידיים. זה ידיים, זה לא הוא, זה לא הוא, זה מישהו מלמעלה. איש כמתנת ידו, כברכת השם אלוקיך אשר נתן לך. זה הכל ברכה מלמעלה. זה הראה אנוכי. אם יש לך את הראה שזה טעם עליון, אז תשבור, תביר לאנוכי. תעשה שבירה לאנוכי. ראה אנוכי נותן לפניכם היום, פירוש נוסף. היה איזה אדם אחד, בא לרב, אומר לרב, לרב, אני... ללמוד הרבה אני לא יודע, לקיים הרבה מצוות, אני לא עשיר גדול, לתת הרבה צדקות, אין לי כסף. אני רוצה שהרב ייתן לי מתכון קצר, וככה, כמו שהילל ביקש, אותו גוי ביקש מהילל, ללמוד את כל התורה על רגל אחת, אומר, ייתן לי מתכון קצר לגן עדן. אז הרב אמר לו, אתה תחשוב שיש לך מצווה אחת לקיים, רק מצווה אחת, ותחשוב שרק היום צריך לעשות מצוות, ותחשוב שאתה היהודי היחיד בעולם. אמר לו, אוקיי, הבנתי, קם והלך. אמר לו, הרב, רגע, חכה, אני אסביר לך מה התכוונתי, הרב, מה מסובכנו, אני לא ראש דלעת, אני הבנתי, הלך. הגיע לבית שהוא היה בוחר בחנות של בדים, הגיע אליו איזה יהודי, ככה קשיש, אמר לו, אני רוצה לקנות ככה וככה מטרים, מוריד, כמה צריך לשלם? 2 דינרים. הוא בטעות נתן לו 3 דינרים. הוא לא אמר לו כלום, לקח את 3 דינרים, שם בכיס, ואותו הקשיש לא שם לב שהוא טעה, והלך, לקח את הריג, את הבת שלו, והלך. טוב. בצהריים הגיע הזמן, סגר את החנות שלו, בא לבית, אשתו אומרת לו, טוב, תקום, תיטול ידיים, אני אגיש לך את האוכל. אמר לו, לא, אני לא צריך, הרב אמר לי לעשות מצווה אחת, היום אני כבר... גם התפללתי וגם הנחתי תפילין, יש לי עוד מצווה אחת ספר למחר. אני לא צריך, יאללה תביא את האוכל. היה אמר, מה הבן אדם הזה, השתגע? מה קרה לו? צריך לשלח אותו לבית משוגעים. והתחילו להתווכח. הרב אמר לי שאני צריך לקיים מצווה אחת, וכאילו רק היום. אז גם לא צריך עד מחר, אז ויהיה את המחר. והם התחילו להתווכח שם ביניהם. עודם מדברים שומעים דפיקות בדלת. היהודי הקשיש הזה נכנס. אומר לו, אדוני, אני טעיתי, אני אתן לך 3 דינרים במקום 2. אומר לו, נכון, אבל הרב אמר לי שאני אראה את עצמי כאילו אני היהודי היחיד בעולם. זאת אומרת שאתה גוי, טעות הגוי מותרת. אני צריך לשלם לך. אתה תגיד לי, מה? מי אתה ומי הרב שלך? איזה שטויות אלה? והם קוצפים וצועקים, הוא תפס את הרגליים שלא ברח. עכשיו, לאיפה אני אחזור? אני צריך לחזור בזמן של דבר לבית. אמר, הרב סידר אותי פה, זה משהו לא בסדר. אני... צריך לחזור לבית של הרב. חוזר לבית של הרב, הרב אומר לו, יופי שבאת, עכשיו אתה שומע שאתה מבין שצריך קצת איזה הסבר פה. עוד הרב מתחיל לדבר איתו, שומע את אשתו במדרגות צועקת, הרב, בא לי להשתגע, לא יודע, אוכל משהו מקולקל, לא יודע מה קרה לו. אני אומרת לו, קום תיטול ידיים. אומר הרב, אמר לו לעשות רק מצווה אחת. עוד הוא מדבר, הקשיש מאחורה עם המקל שלו, המקל סבא, הרב, הוא אומר שאני גוי, איזה שטויות אלה. הרב אמר לו, תקשיב מה אני התכוונתי. אתה באת, שאלת איך, מה אני עושה בשביל לנצח את יצר רע? יצר רע, יש לו הרבה פיתויים לבן אדם.
אז אני אמרתי לך שאתה תחשוב שיש לך רק מצווה אחת לקיים. יש לך, אתה עכשיו עומד לפני תפילין, רק תפילין. עזוב שאתה אחר כך צריך לעשות עוד מצוות. עזוב, עכשיו רק תפילין. אחר כך, אחרי את התפילין, יש לך עוד מצווה, אבל רק מצווה אחת. אחרי המצווה הזאת, רק עוד מצווה אחת. אותו הדבר, תחשוב שיש לך רק את היום. יצר רע אומר לך, כן, בטח, אתה תהיה צדיק גדול. ממחר אתה מתחיל לחלק ברכות לאנשים, תהיה כבר הכל. אבל רק ממחר. עזוב את היום. היום תעשה מה שאתה רוצה. מחר אתה הולך לישון. מה שהיה תמחק, קם, זהו, יהודי צדיק, וזהו. וגם הוא אמר לו, אני אמר, בשביל זה אמרתי לך, שבן אדם שצריך לעשות מצווה, הפוך, תגיד לי יצר, אתה יודע מה, אני לומד היום. אל תגיד לי מחר. אני צריך לעשות מצוות, אל תגיד לי מחר אני אקיים את המצוות. מחר אני אבוא איתך. היום אני לומד. היום אני עושה את המצווה. ודבר שלישי, יצר אומר לבן אדם, איפה האם יש איזה מישהו שצריך לרחם עליו, צריך לעזור לו, אתה רואה איזה מישהו תקוע? אומר, למה? אני... זה... יש עוד אנשים בעולם. כל אחד יחשוב ככה. כל אחד יגיד, יש עוד אנשים, יש עוד אנשים, יש עוד אנשים. הוא מסכן בסופו של דבר ימות ויגבע, ויאסף אל עמיו. הפוך, תגיד, אין עוד יהודי בעולם. אני צריך לעזור לו. תגיד, אם אני לא אבוא למניין, אז לא יהיה מניין. אם כל אחד יגיד, טוב, יש עוד אנשים שיבואו למניין, למה אני? אז בסופו של דבר, בית הכנסת באמת יהיה ריק. אבל אתה תגיד, לא, אני צריך לבוא. אני צריך לבוא. זה מה שהתכוונתי להגיד, שאתה, תחשוב שאתה יהודי היחיד בעולם, אבל לא שאתה יהודי וכולם גויים ולך תרמה אותם, זה רמאות של גויים. ראה אנוכי נותן לפניכם היום, חוות הלבבות בשער איחוד המעשה, חוות הלבבות, זה פלא פלאות, חוות הלבבות בשער איחוד המעשה, קרוב לאלף שנה, אולי יותר, אלף שנה, זמן שהוא היה חי, רבנו בחיי, והוא כתב את חוות הלבבות, והוא, יש לו בשער איחוד המעשה, הוא מסביר את כל דרכי היצר, את כל פיתויי היצר. אז הוא אומר, היצר יבוא אליך, יש לו כמה שיטות לוחמה. אז הוא יגיד לך ככה וככה. הוא אומר, אני מדריך אותך, אני אומר לך, תענה לו ככה וככה. אומר, טוב, כשהוא יתייאש מלבוא אליך בצורה הזאת, אז הוא יבוא אליך בצורה אחרת. והוא, יש לו שירות ביון פה, ממש... חיל מודיעין, הוא אומר לך בדיוק את כל שיטות הלוחמה של יצר הרע. כמה ונד כמה היום המדינה משלמת על זה, שיבואו ויגידו לך מה יש באיראן, כמה טילים יש פה, כמה טילים יש פה. מיליונים משלמים על רק תבוא, תספק לי מדע, מה יש להם ומה יש להם. והוא אומר לך בדיוק את כל מה שהיצר יעשה, את כל מה שהוא יגיד לך. אז באחד מהשורות שלו הוא אומר, וכאשר יתייאש מלפתות אותך, מהפנים האלה שזכרנו, מהאופנים האלה שהוא דיבר לפני כן, אז הוא יבוא אליך, ישתדל מצד אחר, ויאמר לך, אמנם מה שאתה חפץ, מה שאתה רוצה למלות, לעשות את רצון השם, תוכל על זה לאחר זמן, בעתיד. גם אם יישאר לך יום אחד מחייך, ואתה תשלים עבודת הבורא, כמו שראו יום אחד לפני מיטתך, כבר זכית, כבר אתה תהיה ראוי לשכר, ואתה הרי ידעת את אופני התשובה, ואתה יודע שהשם הוא חנון, אז הוא יקבל אותך, גם אם תחזור יום לפני שאתה נפטר, הוא יקבל אותך. אז מה הלחץ? למה לעשות את זה היום? הוא אומר, אבל אתה, אל תאמין לו. הוא אומר, ואשב עליו בזה ותאמר לו, ואיך אמתין עד יום אחד לפני מותי ואני לא ידע היום אותי? איך אני אחשב? אני אגיד, טוב, יום אחד לפני, אני לא יודע אבל. אלו, אהיה כאותו העבד, תראו מה הוא אומר, אהיה כאותו העבד, שישלה את עצמו שהמלך לא יעביר אותו מהתפקיד שלו אף פעם. אז על סמך ההבנה הזאת, אז הוא הלך אחרי שרירות ליבו, הזניח את העבודה של המלך, עד שהעבודה של המלך בשבילו זה רק הייתה מעמסה. והנה הוא אומר, פתאום נקרא לפני המלך לתת לו דין וחשבון על עבודתו, ולא היו לו תשובות והמתלאות, ונתחייב גירוש מעבודת המלך, ויצא מלפניו עני ונפשו אבלה, וכך נשאר כל ימי חייו עני ואביון, שמעו איזה מילים, נאנח ודבוי, מתאבל ונתעב עד יום מותו. אומר ככה, אותו אדם מסכן, הוא היה בטוח שהמלך אף פעם ישאיר אותו פה כמו מתושלח. גם מתושלח בסופו של דבר מת, אבל הוא אף פעם לא ימות. ואז הוא עשה וזניח, לא עשה את מה שהשם רוצה, לא עשה את מה שהמלך רוצה. פתאום המלך אומר לו, אדוני, תן לי דין וחשבון, מה עשית? באמת? אין לי תשובות, אבל הרי נתתי לך. נתקע, אומר, נשאר אני כל ימי חייו, אני ואביון. אומר, זה מסכן. וזה אומר, אתה אל תשמע לו, אל תשמע על היצר. ראה אנוכי נותן לפניכם היום. היום, תגיד תמיד ליצר, היום, היום.
רק היום, עזור. על מה מחר עזור? היום. העמלק זה מחר. אמרתי פעם בשיעור, שמעתי איזה רמז יפה. העמלק זה ראשי תיבות, עין, עוד לא. עוד מעט. אוקיי, אז מה היה לחץ עכשיו? עוד מעט. ואיך ברכת המזון? עוד מעט. למה עכשיו? אני אברך, אבל עוד מעט. אדוני, עוד מעט. השר של השנה יחטוף אותך, תברך. מחר בסעודה שנייה, תברך, תכוון גם על הסעודה של הלילה. איזה אתה. עוד מעט. מם זה מחר. למד? לא עכשיו. קוף, קשה לי. זה עמלק. אתה צריך להגיד לעמלק, הפוך. עין, לעכשיו. מם, מיד. למד, לאלתר. עכשיו, קוף, קל. לא קשה. זה השיטה שצריך לעשות עם העמלק. כתוב, יצא ילחם בעמלק, מחר. אנוכי ניצב על עין הגיעל. על ראש הגבעה, עמלק זה מחר, זה הכוח של היצר רע. אומר לו, תעשה הכל, תלך לשיעור, תלמד, תתפלל, תברך, תהיה צדיק, מחר, לא היום, מחר, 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 איזה מחר יהיה. תגיד לו היום, אתה יודע מה, מחר, אני איתך, בראש שלך, זורם איתך, הכל אבל מחר. היום תן לי לעשות מה שאני רוצה. אני איתך מחר, מחר אני אלך איתך, מחר אני אעשה, מחר אני לא אברך, מחר אני לא, מחר, הכל מחר, היום אני עושה. זה השיטה, זה ראי אנוכי נותן לפניכם היום. אז אדם שעושה ככה, אז יזכה לברכה. וגם כללה זה ראשי תיבות, והקרן קיימת לא לעולם הבא. גם לבן אדם שלפעמים מתאמץ במצווה, צריך לעשות ככה, מזיע, משתדל, סובל. אדוני, הקרן קיימת לא לעולם הבא, גם מה שאתה חושב שזה ככה, עוד תרוויח מזה, בגדול אתה תרוויח. השם יזכה אותנו לעשות רצון השם באמת, להתגבר תמיד על ה... טענות האלו של היצר, לעשות רצון השם היום, ונזכר רק לברכות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל.